הנה שלום. הנה שלום, אבל שלום. שלום! שלום, תראה איפה אנחנו, תסתכל. תגיד שלום. שלום, תשמע, יש לנו בעיה. אין הסתבכנו. לנו... הסתבכנו. מה שקט? מה שקט? שקט. אתה תהיה בשקט. שמנו, תקשיב. אנחנו הסתבכנו. all in. אנחנו לא יודעים לשחוק. שלום. שלום. מה שקט? יש פה 3,000 איש, איזה שקט? תעיר אותה. תבקש מהקהל שייתן לי שמות. שמות, אומרים לך, זה מעניין כאלה שביגי. דיברנו גם על זה, שלום. שלום, תקשיב. מה זה? תסבך את הקהל, לדעתי בכלל, תקרא לילדה מיכל. מיכל חלשביבי. סבך את העניינים. מה שעשי שלום? תקרא לה קונגרסים, שלום, עשי. תנו לבן אדם לדבר. תשאל את אייל אם בגלל שהיא נולדה בהופעה, כל הקהל צריך לקבל כרטיסים תמיד חינם. אבל אתה מבין איך הוא הפיל את זה על אייל? כן, עליי. לא מה קשור. שלום, קשרנו שתגיד שרון נחת לנו את הראש. תן שריקה בבית חולים. אולי תקרא לה שרון! מה שקורה, תקרא לשרון. טוב, אתה צריך לתת שריקה. שלום, תן שלום. שלום. על הבמה 3,000 איש, ומעניין. הוא מסביר להם. אתה לא בא להגיד, רואים אותך עכשיו. רואים אותך, כולם רואים מה אותך. זה שלום? רואים אותך. נו, תן שרון. עוד אחד ואני משחרר אותך, שלום. אסי, שלום. עוד אחד, עזוב עכשיו סיפורים. אסי, אין טיפשים כמוכם. תגיד, למה אתה מדבר? זה וידאו, אתה אמור להסתכל עליי, למה אתה מדבר לפה? לא רוצה, גם רואים את האף קרוב מדי, שלום. תן שרון אחד, שלום. ג'יימס בון הגוזי. תוציא את הלשון. תוציא את הלשון. תן שרון, נו, שרון אחרון שחרר אותך. יש פה ילדות, לא יכול. מה זה יש יום טוב? למה יש מקרר מאחוריך? כשאני רואה פריס סן ג'רמן ברצלונה. 2-0. 2-0. שלום, שלום. תן שרון ונשחרר אותך. בטח, כולם עושים את זה. שלנו, מה פתאום אנחנו חוזרים? מתי אתה חוזר?